בהתנצלות. ובכן, ראשית כל עליי להרגיע אתכם. להרגיע אתכם שאני, אני שונה מאוד מקודמיי. אני יודע, אתם רואים, צמח טורף. איזה עוול עשו בני מיני, אבל אני שונה. אני גדלתי בקרב בני אדם. כמוכם. ואני צמחוני. זה הדבר הכי הגיוני שאני יכול להיות, נכון? צמחוני. אני רק פה, באמת, רק בשביל לעשות אותו, רק בשביל לעשות... רגע. אפשר? את, כן. את יכולה לבוא רגע לעזור לי? כן, רק תבואי, לרגע קטן. רגע קטן, כן, רק... וואי, המון המון תודה. המון תודה, רק פה, מגרדתי פה מאחורי העלה. כן, רק... חייב אותך. לא, מה פתאום, אני גדלתי בקרב בני אדם, אני באמת, אני בסדר. רק בואי תגרדי לי קצת פה מאחורי העלה. כן, בדיוק. היי! תרחקי, אם את יודעת מה טוב לך. תאוות בשרים. לא משנה כמה אתה מנסה, כמה אתה רוצה לשלוט בזה, בתאווה הזאת לבשר, אני רוצה להיות בן תרבות, אני רוצה, אבל... לפעמים זה פשוט חזק ממך, אבל... אבל אתם מאמינים ביכולת להשתנות, נכון? כן. נכון? כן. נכון? כן. יופי, זה כל כך עוזר לי. אז בואי תעזרו לי, תני לי חיבוק. רק חיבוק קטן. כן, בדיוק, כן. שיעזור לי להיות חלק מכם.